זה איך בוחרים עורך דין. אז קודם כל, כמו כל דבר בחיים, כימיה. לראות שאתם מתחברים, לראות שבאמת עורך הדין מבין מה אתם רוצים, מרגיע את הרוחות ונותן לכם איזשהו ייעוץ כמו שצריך, עם תיאום ציפיות מול מה שאתם באים לבין מה מבחינה משפטית אמור להיות. ואיך אנחנו תמיד אומרים, במלחמה יש רק מפסידים. יש מפסיד יותר, יש מפסיד פחות. ובאמת היכולת שלנו להביס את הרגשות שמעודדים מלחמה, זה הניצחון של כל אחד ואחד. אז הטיפ השבועי שלנו זה שבאמת כל הליך משפטי חובה ללכת ולקבל ייעוץ מעורך דין בתחום שבו אתם רוצים לקבל ייעוץ. לא גוגל ולא חברים ולא משפחה ולא זה שכבר עבר איזשהו הליך משפטי יכולים להחליף ייעוץ מקצועי, הם לא באים במקום. חשוב מאוד ללכת ולקבל ייעוץ משפטי, לפעמים השקעה של כמה מאות שקלים ולקבל ייעוץ משפטי חוסכת הרבה מאוד עוגמת נפש וגם כסף. כמובן, בהחלט, זה טיפ הכי חשוב. תזכרו שגם כל מקרה לגופו. השכן שעבר הליך גירושין זה לא המקרה שלכם. העובד שפוטר מהעבודה זה לא המקרה שלכם. המציאות של כל אחד מאיתנו היא מציאות בפני עצמה. ולכן חשוב הייעוץ האישי שמתייחס לנסיבות האישיות שלכם.